מה מטרת הוק להסדר הידיינות בסכסוכי משפחה? מטרתו של הוק זה לסייע לבני זוג, להורים וילדיהם ליישב סכסוך משפחתי ביניהם בהסכמה ובדרכי שלום, ולצמצם את הצורך בקיום הידיינות משפטית, מתוך התחשבות במכלול ההיבטים הנוגעים לסכסוך ובטובתם של כל ילדה וילד. וזאת עושים באמצעות הגשת בקשה ליישוב סכסוך ביחידת הסיוע. צד המבקש להגיש תובענה בעניין של סכסוך משפחתי, לרבות עם מזונות זמניים, יגיש תחילה לערכאה שיפוטית בקשה ליישוב סכסוך. קודם להגעה ליישוב סכסוך, רצו להתייעץ עם עורך דין. אם כי בפגישה ראשונה מגיעים ללא עורך דין. יש לזכור שההליך הינו הליך גישורי. עצם הגשת הבקשה מקנה למגיש הבקשה קדימות לבחור את הערכאה בעתיד. היכן להגיש את התביעות ויכול להגישן היכן שהוא רוצה. מעת הגשת הבקשה יש עיכוב הליכים ב-45 יום, ויחידת הסיוע יכולה להאריך בעוד 15 יום נוספים. בתקופה זו, אף צד אינו יכול להגיש תביעה למעט צעדים דחופים כגון עיכוב יציאה מהארץ. הליך יישוב סכסוך הינו הליך חובה לפני הגשת תובענה בערכאה כלשהי.